ועוד פעם אני אומר, החזירים הזה ולתינופות האלה מירושלים, הרסו לי את המכשיר, שמו לי מערכת הפעלה כושלת, תוצרת ישראל הנתחותה, הכושלת והמטומטמת עם השגיאות כתיב, אני לא יכול להשתמש בטלפון הפליצות האלה. כל דבר שאני עושה נתקע עם מחשימם, אני כותב איזה מילה, האותיות נתקעות. לפני יומיים עשיתי שרזור להגדרות מה יצרה נפליצות החזירים האלה. כל הטלפון משובש, לא עובד. כל שלושה ימים אני צריך לעשות שחזור להגדרות היצרן, חזירים לחזירות. שיעיפו את המזבלה שלהם מהטלפון שלי, החזירים האלה. במחשב אני לא משתמש בגללם, בטלפון אני לא יכול גם להשתמש, בא לי לרסק אותו לרצפה, אי אפשר להשתמש בו, הפליצות האלה. כל דבר שאני עושה נתקע, לא עובד, עם מחשמה, הבטריה כל הזמן נגמרת. הכל בדילי של ירושלים, באיחור של 20 שניות. חזירים בני חזירות, גם את המערכת הפעלה ביותר במחשב האישי. הזמן העלה היה 7 שניות, הפכו את זה לדקה וחצי, החזירים המטומטמים האלה. מעצמת הייטק, עם מחשמם, כל מה שהם נוגעים בו הופך למזבלה. כל הטלפון תקוע ולא מתפקד בגלל החזירים המטומטמים המעצמת הייטק האלה. תוקעים לי את כל הטלפון החזירים האלה, הוא לא מתפקד. כל דבר שאני עושה נתקע, שיעופו לכוסים אמא שלהם המטומטמת. ימח שמם, זה מעצמת זין, לא מעצמת הייטק. חזירים בני חזירות עם שגיאות כתיב. תוקעים לי את כל הטלפון החזירים האלה, אי אפשר להשתמש בו. ימח שמם ושם זכרם. תוקעים לי את כל הטלפון, אי אפשר להשתמש בו. כל דבר שאני עושה נתקע, חזירים בני חזירות, ימח שמם.